שלום, אני יניב גרין, בן 34, שחקן הפועל ירושלים ונבחרת ישראל. הפועל ירושלים זה הבית שלי כרגע, הבית השני. אני נמצא פה לא פחות מאשר אני נמצא בבית הראשון שלי, במצב המשפחה שלי. זהו, זה כרגע המשפחה שלי. השחקן הכי גדול איתו שיחקתי, הייתי אומר זה אנטוני פארקר. מעבר לזה שהוא שחקן אדיר, הוא גם אישיות. והיה לי לכבוד ולעונג לשחק איתו. זה כדור הולך ליאור אליהו עכשיו, יופי ליניב גרין, איזו עלייה, תשמע, פועל ירושלים במחצית, יוצאת מן הכלל. היו לי הרבה רגעי סי, הייתי אומר עם נבחרת ישראל, דווקא עם כל נבחרות ישראל למיניהן. אחרי שזכורה לי, דווקא הייתה נבחרת העתודה. שנת 2000-2001, שבמקדוניה לקחנו מקום שני אליפות אירופה, וחוויה שאני, ואירוע שנזכור לכל החיים. זה אליהו מקבל עכשיו, הולך פנימה אליהו, כדור חוזר גדול של גרין, ונקודות, איזה כדור חוזר גדול של גרין, ואיזה סל גדול של גרין, אחת להפועל ירושלים. הייתי עושה, עם הגובה שלי, כנראה מחליף תאורה או משהו, אבל אין לי מושג, אין לי מושג, למזלי אני עובד במה שאני אוהב. להיות מאושר. סונטה מכניס כדור ליניב גרין, שלשה של יניב, וקולה! מה תגידו על זה? יניב גרין! אני חושב ששניצלים, שניצל בטירה, כן, פולני קצת. אז אני אלך עם, עם השחקנים האירופאים והזרים ב-NBA, אם זה טוני פארקר, ג'ינובילי, דנקן, קספי, מקל, הלוואי וישאר שם. זה החמישייה שלנו.